טכנולוגיה ישראלית חדשה מאפשרת מיפוי תלת-ממדי של מבנים בעזרת רחפן. איתנו דורון בן הרצל, מייסד שיטת המיפוי פלקסיט. שלום דורון. שלום וברכה. אז עוד לפני שאנחנו משוחחים על השימושים ועל ההשלכות, קודם כל קצת על הטכנולוגיה המיוחדת הזאת. אנחנו בעצם הרכבנו שתי טכנולוגיות למצב של תוצאה שהאדריכלים יכולים לקבל מבנה לשימור, גם את הפנים שלו בטכנולוגיה קיימת שלנו, וגם את החוץ שלו בתוכנות שהוא משתמש במשרד תלת מימד כמו רביט וארקיקאד, שהן למעשה התוכנות המרכזיות בעולם, גם בארץ. המיוחד שלנו זה שאנחנו יודעים לשלב את המיפוי הפנימי של המבנה ולהלביש עליו את החיצוני. ובחיצוני השתמשנו ברחפן, ורחפן מהסוג שקונים אותו באינטרנט ב$1,000, אנחנו פשוט יודעים לקחת את הוידאו מהרחפן, לעבד ולנתח את הצילום ולהביא אותו לידי כך שהוא פשוט יושב בתוך המעטפת המבנה ומורכב במדויק על פנים המבנה. זה פריצת דרך טכנולוגי בקנה עולמי, בקנה מידה עולמי. מה פריצת הדרך פה מבחינה שימושית? איך זה שובר את השוק? אין היום טכנולוגיה שבעצם מבצעת מיפוי של מבנים לשימור לתלת מימד, כי בפועל מבנים לשימור זה כל המיוחד, זה הטקסטורות של החוץ המבנה, זה האיורים, זה הצללים, זה הצבעים. אלה דברים שמאוד חשובים כשמבצעים שימור מבנה, כי אין עיר שאין לה שימור מבנים, כי אז היא לא עיר. כן. זה דבר מאוד חשוב לשמר את היוקרה הזאת. אנחנו יודעים לקחת בצורה חד משמעית, כמו שעשינו בביקור חולים, בבית החולים ביקור חולים בירושלים, את חוץ המבנה, לפני 180 שנה שהוא קם, הטסנו רחפן סביב המבנה הזה, והמטרה היא לאחד את פנים המבנה עם החוץ, כאשר רואים בצורה מדויקת את טקסטור חוץ המבנה עם החלל הפנימי, וזה מיועד לעבודה אדריכלית של אדריכל שמבצע מזה שינויים או שימושים לפי צרכים חדשים, או כמובן שיפור המבנה והרמת בניין מגורים לצורך העניין עליו. זה ייחודי. זה קודם כל מאוד שימושי לאדריכל, אבל יש כאן השלכה נדל"נית של ממש בסופו של דבר, נכון? חד משמעית. אנחנו מדברים על רכיבים של כמה כסף עולה כל דבר, ובנדל"ן זה יקר. אנחנו מנהלים כמעט שנתיים מלחמה איך להוזיל באופן דרסטי עלויות. כן. אני יכול לומר לך שמי שהיום עוסק בתחום הזה, עוסק בתחום של מה שנקרא סורקי לייזר, סקנינג לייזר, שהם בעצם סורקים באמצעות כלים מאוד כבדים מבנים, אחר כך מגישים את זה באוטוקאד, שזה תוכנה מיושנת. אנחנו לוקחים רחפן ב$1,000 באי-ביי או אמזון, ומורידים ממנו את הצילום, והצילום עצמו משמש אותנו בצורה חד משמעית כחלק מהמעטפת, שזה באופן דרמטי, אם שם זה עולה $100,000, אצלנו זה עולה $1,000 כציוד. וכל זה מתגלם בסופו של דבר במחירי הנדל"ן. חד משמעי, בוודאי. החיסכון הוא עצום לאותם מי שעוסק בתחומים האלו. זו הסיבה שאנחנו גם לא רק בירושלים ובטבריה ובעכו רוצים לעבוד, אלא גם רוצים לפרוץ דרך לאירופה. כמובן שעשינו כבר בבודפשט מבנה אחד, ששם רואים במדויק איך נכנסנו. מה עשיתם בבודפשט? גם את חוץ המבנה ברחפן וגם את פנים המבנה בטכנולוגיה הקיימת שלנו. זה שוב, זה שילוב של השניים. החוכמה היא בדרך כלל זה לא להמציא, אלא לשלב מערכות בטכנולוגיות מסוימות ולקבל תוצאה שהיא חד משמעית, הכל מכל, זול ומהיר ומדויק. אז אמרנו שהיה בזה שימוש בביקור חולים, נכון? כן. בטבריה, עכו וגם במצדה. במצדה עשינו את הפיילוט הראשון שלנו, כי אי אפשר בלי, רצינו לקחת מונומנט שהוא מאוד מרשים, אז הטסנו את הרחפן ושמנו את המערכות שלנו במצדה, ורואים את זה בפלופים של הצבעים שרואים את זה בתוך התמונות של הסרטון. אנחנו יודעים לאמת את התוצאות שמביא הרחפן בצורה מאוד מדויקת של 3-4 סנטימטר, שזה מאוד משמעותי. כי הרחפן בסופו של דבר נותן מה שנקרא ענן נקודות, או מש, שזאת ירייה, או לצורך העניין עוד מילה אחת, טקסטור, אבל הוא לא יכול להיות בוודאות מלאה מאוד מדויק. חייבים להרכיב עליו טכנולוגיה נוספת שהיא באה אחר כך במשרד כדי לאמת את זה. חסכוני מאוד, מאוד, משמעותי. דורון בן הרצל, מייסד שיטת המיפוי, תודה רבה לך על הדברים האלה. חן חן.